ואתה רוצה לחוות אותו ושגם תחווה אותו בשלמות. כי בפועל אתה כבר חווה אותו קצת ולכן אתה רוצה אותו. כי אם לא היית מכיר אותו בכלל, אם לא היית חווה אותו בכלל, לא היית יודע שהוא קיים, אז לא היית רוצה אותו. איכשהו בתוכך אתה חווה אותו ולכן אתה רוצה אותו. וזה אפשרי. וזה אפשרי רק כאשר האדם מתאחד עם המציאות האינסופית באהבה של אמת בשום תנאי, שנובעת מכך שהאדם לא מבדיל בין טוב ורע, שאז האהבה נובעת מצד עצמה ושאז היא לא תלויה בדבר, והיא אינסופית והאדם חווה אחדות מוחלטת עם המציאות. הבנו? אז מה אמרנו? אהבה בשלמות אינסופית, זה אפשרי רק כשאתה מתאחד עם המציאות האינסופית, שהכוונה היא שהדבר שאותו אתה אוהב, ושאתה חווה שהוא אוהב אותך, הוא בגודל אינסופי, וגם הוא תמיד קיים, וגם אתה לא תלוי, מה זאת אומרת לא תלוי? כי הוא תמיד קיים. עכשיו, אז שימו לב לעוד משהו מעניין פה על הנושא של הלא תלוי. שימו לב לעוד משהו מעניין, מה כתוב פה? מה זה האהבה של אמת, בלי שום תנאי, שהיא נובעת מכך שאתה לא מבדיל בין טוב לרע, שאז האהבה נובעת מצד עצמה והיא לא תלויה בדבר. מה זאת אומרת? הכוונה היא, וואלה, תסתכלו, גם בפסקה הבאה יש את ה... מה שאמרתי בפרק אחר, יש את זה גם בפרק אחר וגם פה. בפרק הזה תכף יהיה כתוב על זה משהו. עכשיו, מה כתוב פה? כתוב פה ככה, יש אהבה שהיא תלויה בדבר. שאתה אומר, זה טוב וזה רע, ואני אוהב את זה כי זה טוב. אבל יש אהבה שאתה אוהב את הדבר כי אתה לא חווה הבדל בין טוב לרע. זה לא שאתה אוהב אותו כי אתה חושב שהוא טוב, אלא אתה אוהב אותו כי אתה לא מבדיל בין טוב לרע, ואז אתה אוהב אותו באהבה אחרת בכלל. זה כאילו אהבה שהיא לא תלויה בדבר. יש אהבה שהיא תלויה בשכל. כשאתה רואה את הילד שלך, אני אוהב אותו. למה? אתה תמיד צריך להזכיר לעצמך בראש, כי הוא הילד שלי, כי אני אמא שלו, כי הולדתי אותו, דאגתי לו, ואני אוהבת אותו. אתה תמיד צריך להתאמץ כדי לאהוב אותו. ואם הוא עושה לך משהו רע, אתה מזכיר לעצמך, כן, אבל הוא הילד שלי, אבל הוא הילד שלי. בשכל, אתה צריך להתאמץ לאהוב אותו. אוקיי? או אם הוא מקלל אותך, אתה צריך להזכיר לעצמך, כן, אבל הוא הילד שלי, אוהב אותי. דווקא לדוגמה נגועה לדעתי, כי דווקא בילד, זה הדבר הכי קרוב דווקא לאמת, לפי החוויה שלי. בדיוק בגלל זה, זה הדוגמה הכי טובה. למה? כי זה מראה שגם זה שקר. בגלל שכולם פתוחים שזה כל כך קרוב, לכן אני מראה שזה רחוק. כי גם על הילד, אתה אוהב אותו עם תנאים. אני לא נזכרת. אני אומרת, אני לא צריכה להיזכר, זה טבעי. אם ניקח את המחשבות שלך, טבעי פירושו שאת רגילה. שאלה, אם היית מאבדת את השפיות שלך, ולא היית מבדילה בין הילד שלך לבין חתיכת קרטון ברחוב, גם היית אוהבת את הילד שלך טבעי? כן, לא. תשובה, אני מחכה. תחזור לשאלה. נו, מי ישאל את השאלה? נו, תחזרו לשאלה. אם את מאבדת את השפיות שלך... לגמרי, נגיד. לא, אבל תקצינה, תתן לה גם דוגמה. לדוגמה... לא, אם את לא מסוגלת להבדיל בין הילד שלך לבין פיסת קרטון ברחוב, ואם עדיין היית אוהבת אותו באותה צורה. אם עדיין היית מגדירה את עצמך כי אוהבת את הילד שלך. אתה שואל אותי בשאלה ש... מה אני שאלתי? או, הנה, התחלנו את זה. מה תעני לשאלה? איך אני יכולה לענות אם אני לא הייתי במצב הזה? תחשבי בידיון. אוקיי, אפשר לשאול אולי שאלה אחרת? מאוד פשוט, מאוד פשוט. התשובה פשוטה, התשובה פשוטה. אני עכשיו החוויה שלי, אני בך כן, אני אוהב את הילד שלי, גם בשיגעון הכי גדול. אבל התשובה פשוטה. אבל התשובה פשוטה. לכן תשים לב, את צריך להסביר לו שאין הבדל בין הקרטון הזה שלה. את הקרטון ברחוב את אוהבת? כן. כמו דלת שלך? לא כמו... כן, יפה. אז אם לא תבדיל ביניהם, למה שתאהבי אותו יותר? אין הבדל ביניהם. יכול להיות שתתחילי לאהוב את כולם באותו מידה, אבל לא תביא את הילד שלך יותר. לכן, מסקנה, זה שאת אוהבת את הילד שלך יותר, זה בגלל שיש לך שכל שאומר לך, זה הילד שלי וזה לא הילד שלי. זה תהליך שכלי. רגע, זה לא ענה. אני שואלת. זה שאני אוהבת את הילד שלי הכי הכי באופן טבעי, כאילו בהרגשה שלי. נראה לך שזה טבעי. האם זה לא כדי להראות לי שזאת הצורה שאני צריכה לאהוב את כל המציאות? כאילו זה... אתה מבין, זה הדבר שאני אמורה... מה זה קשור? נניח שכן, מה זה קשור? אני אמורה לראות את הקרטון כמו את הילד שלי. זה, זאת אומרת, מתוך זה אני יוצאת. זה השורש ממנו אני יוצאת. או הפוך. את שונאת את הטרוריסטים. יש גם הפך. מה היא אמרה? היא אמרה, מהאהבה שלי לילד שלי אני צריכה ללמוד כמה אני צריכה לאהוב את כל המציאות. ככה אני רוצה ללמוד. אבל נעשה הפוך, את הטרוריסטים את אוהבת. את שונאת. מזה שאת שונאת אותם את צריכה ללמוד כמה את צריכה לשנוא את כל המציאות. להפוך. ברור.
גם אפשר, זה ההפך. נכון, נכון, בסדר, שנייה, אז את צריכה, אז את צריכה לאהוב את כל המציאות כמו שאת אוהבת הילד שלך, ולשנוא את כולם כמו שאת שונא את הטרוריסטים. ואם אתה... זה אופציה שאת לא חשבת על זה, משהו. אני חשבתי על הפוך, אבל לשנוא את כל המציאות, כן. אם אתה יודע, זה הקיצות אותו... שזה בעצם אומר, שזה בעצם אומר לחוות את אותו רגש בתכלס. אז זה ממילא, אין לי משמעות לאהוב את כולם. כבר אין לחוות אחדות מול כולם. אבל מה שאני בעצם מראה, שכל אהבה מוגדרת, היא תלויה בשכל, בשפיות, שאתה שפוי, שאתה מבין שזה טוב, זה רע, זה אני, זה לא אני, זה יותר קרוב לאני שלי, זה יותר רחוק, זה יש לי אינטרסים, סיפורים, ולכן אתה אוהב את זה יותר מעצם. הבנו? אם אתה אוהב משהו והוא רחוק ממך, אז אתה פחות כיף לך. אבל, ואם אתה לא מרגיש שזה מפחית מעצמת התחושה שלך כלפי... זה אומר שאתה משקר את עצמך, כי את כן מרגישה, ואת רק לא מודעת לזה שזה מרגישה. אין דבר כזה לא מרגישה. אין דבר כזה, אם אספתו גלגלים, אין במציאות דבר כזה. כל הרם של אהוב, תבדיקי מעצמך. זאת אומרת, משהו אתה מאוד מעדיף שיהיה קרוב אליך. אתה נתתי קודם את הדבר. אתה פשוט חייב להכחשה. אוהב את הילדים שלו, והוא הולך... ומסעו לחול. נגיד שהם מסעו לחול. אז יש בן אדם שיגיד, כן, אבל הוא עדיין רוצה שהם יהיו לילדו. עכשיו, גם אם הוא יתכחש לזה, זה רק הוא מדחיק. זאת אומרת שגם כשאני הולך לישון, אני רוצה שהילדים שלי יהיו לילדים? לא, אני אסביר. קודם תתת, אני אסביר. בהנחה שהאהבה שלך, שטוב לך בחיים, שאתה מפיק הנאה מכך שאתה אוהב את הילדים שלך, בהנחה שזה האהבה שלך, אז אתה מאוד היית רוצה תמיד להיות עם האהבה הזאת. לא, לא דווקא. לא, אני אומרת לך בתור אימא, אני לא כאילו... החוויה שלי בפירוש היא כזאת, אז תגיד שאני מכחישה, אבל ככה אני חושבת. אני יכולה לראות בן זוג שלי ועדיין לרצות ספייס ממנו, מה זה, איך זה קשור? זה בדיוק מה שהיא שואלת. נו, זה בדיוק, אני מסכימה איתך. נכון, נכון, כי את מאוד רגע... לא רוצה ספייס בילדים שלי, זה לא באנלוגיה הזאת, ממש לא. לא ספייס, זה לא משנה לי אם הבן שלי לידי או לא, אני לא רוצה אותו יותר לידי או יותר רחוק ממני, זה אותה עוצמה, 100% אהבה, לא משנה איפה הוא יהיה, גם אם הוא ימות, וגם אם הוא יחיה, וגם הוא יהיה שם או כאן, אותו דבר, אין לי השתנות, זה לא משנה לי, זה אחיד לי. עכשיו סתם שאלה, סתם שחידת היגיון, אם הילד שלך ימות נגיד, את אוהבי אותו באותה מידה? כן. ואחרי 20 שנה שהוא מת, גם את אוהבי אותו באותה מידה? אותו דבר. ו-20 שנה לפני שהוא נולד, גם אהבת אותו באותה מידה? כן. מה שאלתי? שאלת אם אהבתי אותו לפני שהוא נולד, לפני שהוא באהבה שלו, כן. אהבת אותו? כן. מה זה עשית בטח? זה אומר שבעצם את לא יודע מה זה נקרא שאהבת אותו. תכלס במציאות, שאלת שלך מת אחרי זמן, אתה אוהב אותו פחות. אלא אם כן, אתה מאוד תלוי, אתה אוהב את הדמיון שלו, לא אותו בכלל. לא, כי אם רכשת את האהבה הזאת, היא בתוכך לנצח. אם רכשת את המקום... אם היא הייתה לנצח, איך היא לא הייתה קודם? כי יש נצח, כי גם קודם היה נצח, אז אתה גם... תקשיבי, זה כמו האמונה שלך באלוהים, זה כמו הידיעה שלך שיש אלוהים, שאתה בטוח בזה, אבל במקרה לימדו אותך את זה קודם. אתה מאוד אוהב אותו, אבל זה בגלל שלימדו אותך. יש בתוכך בפנים, מה אני עושה? מנגנון כזה ש... אוקיי, אולי יש מנגנון שהוא... מה אני עושה? תקשיבי. אבל אני... רגע, שנייה, חכה. שאלה פשוטה, למה אתה אוהב את הילדים שלך? אני ברגע שתקי. היא אומרת שזה טבעי. תקשיב, תעצור. אין למה, אין כי. בשום אופן. אז אני לא חושב שאת עושים את זה. אז למה עשיתי ילדים? כזו זה שני. יו, הנה עברנו עכשיו. לא, אבל השאלות... חכה, סתם, בסדר, בוא ניתן עוד משהו. בוא ניתן עוד משהו. אני יודע, תג'ירי. את אומרת, אני אוהבת אותו. אינסטנקטיבית, איך שאני רואה אותו אוהבת אותו. נניח, אוקיי. עכשיו, מה אני עושה בעצם? אני לוקח את אני אוהבת אותו הזה, ועושה לו זום אין. עושה לו, לוקח את המחשבה הזאת של אני אוהבת אותו, ומפרק אותו לאלף פירוקים. אז מגלים שזה עם אינטרסים, שזה עם אגו. בואו, איך את יודעת? אולי יש. בלי מילים, אין לך הרבה... למה את סובלת? גם בלי מילים, גם אין לך מושג למה. אני יכולה להגיד לך הרבה דברים למה אני סובלת. ולמה באמת? בגלל שזה וזה. אבל למה זה ככה? למה את לא אוהבת את המציאות איך שהיא? למה את לא אומרת אני אוהבת את המציאות איך שהיא? יודעת למה? את מסוגלת להסביר לי למה את לא אוהבת את המציאות איך שהיא? מסוגלת להסביר לי, למה את לא אוהבת המציאות איך שהיא? למה את לא אוהבת את כולם, כאיך שהם? אוקיי, עכשיו אני בתהליך. רגע, תעדי לי למה ש... את יכולה עכשיו להסביר לי למה... עכשיו, את יכולה להסביר לי למה את לא אוהבת את הכל איכשהו? את מסוגלת עכשיו לתת לי הסבר עכשיו? בגלל נפרדות, כלומר, את כל ההסבר של... את מסוגלת לתת לי, רק מי יודעת למה את לא אוהבת את כולם עכשיו בתוכך, את באמת יודעת למה? אין לך מילים להסביר.
אין לך מילים להסביר, כי אין לך מילים להסביר למה את אוהבת את הילד שלך. זה אותו שקר. אותו שקר. אין לי מילים, אין לי מילים. כי ככה זה, כי אין לי מילים, זה לא שאלה הבנה. פירושו אני משקרת את עצמי. כשתבררי למה את אוהבת את הילד שלך, תגלי למה את לא אוהבת את כולם, כי זה אותו משקל. אני אוהבת את הילד שלי, פירושו אני לא אוהבת את כולם. את רוצה לגלות למה את לא אוהבת את כולם, תגלי למה את אוהבת את הילד שלך יותר. אם את אומרת, אני אוהבת את הילד שלי כי ככה זה, כי זה טבעי, אז אני לא אוהבת את כולם כי ככה זה, זה טבעי, אז תמשיכי לסבול כי ככה זה, זה טבעי. אבל בתוכך את יודעת שזה לא כי ככה זה, זה טבעי, כי את מחפשת. עובדה שאת באה כדי לאהוב את כולם, או לא לאהוב את כולם, שלי, כדי להתאחד. זאת אומרת, שאת אומרת, נכון שאני חושבת שזה טבעי, אבל אני רוצה לראות מה יש מאחורי הטבעי הזה. אז אתה אומר שמה? אני מתחייב לך. האהבה שלך לילד שלך נובעת מכך שאת קודם כל שאת מסוגלת להבדיל בינו לבין צלוחית. אם לא היית מסוגלת להבדיל בין הילד שלך לבין צלוחית, לא היית אוהבת הילד שלך יותר. ולאהוב את הילד שלך יותר מזה, מהשפעה, מג'וק, זה בגלל שיש לך שכל, זה ילד, זה ג'וק. ואם היו אומרים לך שהילד שלך הפך להיות ג'וק, והיית משוכנעת בזה שהוא הג'וק, היית אוהבת את הג'וק. פתחלס. אם היית קורה משהו שהיית רואה מול עינייך, שהופכים את הילד שלך לג'וק, והיא מה מדבר איתך, וזה הייתי אוהבת גם את הג'וק. זאת אומרת, בשכל אומרת, לא, אבל הוא לא דיבר איתי, זה לא הילד שלי, הוא דיבר איתי. ואם היית רואה ג'וק שהפך להיות הילד שלך, לא היית אוהבת אותו. אם היה ג'וק, שאת במו עינייך רואה איך עושים מקל קסמים, הילד הופך להיות הג'וק, הג'וק הופך להיות הילד, לא היית אוהב את הילד. כי השכל אומר, לא, לא, הילד זה שם בג'וק, ההוא זה לא אמיתי, נכון? זאת אומרת, שהאהבה היא תלויה בשכל. יש תהליך שכלי שלוקח לו 3 שניות, על פי שנייה, חצי שנייה, אבל, הופ, ואת אוהבת את הילד. אז מה אתה אומר שצריך להגיע לאהבה שלא תלויה בשכל? אהבה שבלי להפעיל שכל אתה אוהבת. איך אם אתה לא מפדיל בין טוב לרע? אם הצלחת להתחבר לאין שכל, אז אתה לא צריך להתאמץ כדי לאהוב. אין לך שיפוטיות. עכשיו, זה לא נקרא לאהוב, זה משהו אחר. זה משהו אחר. אתה בתוכך באין שכל, וכשאין שכל אין טוב ורע, ואז בדיפולט נהיה לך משהו שאנחנו קוראים לו אהבה. כרגע, אתה חושב שאני אקרא לו תכלית השנאה, נקרא לו תכלית השנאה. לא, לא, אני אקרא, אני רוצה להבין. זה משהו אחר, זה לא טוב ולא רע, זה משהו אחר. לא, אני אומר, זה לא חייב, זה לא, אני קוראים אהבה בגלל שאנחנו מוגבלים כרגע. בדימוי. לא, גם בלי מילים, לא משנה, כי צריך להגדיר אותו איכשהו. זאת אומרת, נגדיר אותו שנאה. אבל אז אתה תחוש אהבה ושנאה בו זמנית, בסדר? מה זה אין שכל שאתה מדבר עליו? זה אומר לקחת את זה שאת אוהבת את הילד שלך, לנסות להבין את זה עד הסוף, ואז בסוף זה ישחרר אותך מזה שאת אוהבת רק את הילד שלך. אתה רוצה לאהוב את כולם? תשבי עם עצמך, למה אני אוהבת את הילד שלי יותר מכולם? זה יוביל אותך לאהוב את כולם בשביל. שם מה את שאלת? אהובה. את שאלת על הספייס מהבן זוג. שאלתי אם אנחנו אוהבים... היא, אני אתנית לך כבר את התשובה. בסדר, אני אשאל את השאלה, אני אתן לך את התשובה. את אומרת, כן, אני יכולה לאהוב מישהו, ואתה אני אצא ממנו ספייס לפעמים, נכון? נכון. מאוד פשוט. כמו אימא שלי, אתה רוצה... כן, כמו 30 סיפורים אחרים, לא אכפת לי למה כמו. בוא נעני לך לשאלה הזאת. סיימנו. מאוד פשוט. אם כל האהבה שלך בחיים, כולל כל האהבה, 100% מהאהבה, הייתה רק על הבן זוג, לא היית רוצה להיפרד ממנו על פי השנייה. אלא מה? שאת מאוד אוהבת אותו, אבל את מאוד אוהבת לעשות עוד דברים. אז בסדר. אבל אני לא זה, אבל כי זה אהבה מצומצמת. אבל כשאת אוהבת אותו, את רוצה שהוא יהיה איתך. זאת אומרת, כי כשאת לא רוצה שהוא יהיה איתך, זה כי יש בך ביטוי של אני רוצה כרגע משהו אחר. אבל כשאת רוצה אותו, את רוצה שהוא יהיה כמה שיותר קרוב. הבנת? כשבתוכך מתעוררת האהבה אליו, את רוצה שהדבר שאתה אוהבת יהיה כמה שיותר קרוב אלייך. כשאתה מאוד אוהב תוכנית טלוויזיה, אתה רוצה לראות אותה. אתה לא אומר, אני מאוד אוהב אותה, אבל לא צריך לראות. לא, אני רוצה לראות אותה כמה שיותר קרוב, במסך גדול, בשידורים חוזרים, רוצה כמה שיותר. יפה. אבל לפעמים את מתבטא בתוכך אהבה למשהו אחר, אז את מתקרבת לאותו דבר אחר. ואז כשאתה... אבל בידיעה, הדבר שאתה אוהב אמור להיות קרוב אליך כמה שיותר. ואם הוא רחוק ממך, אז נצר געגוע. אם הוא רחוק ממך, נוצר סבל.
שאתה קורא לו כזו. וציפייה, זה גם יחסר. כן. מהפר, אתה רוצה מהפר. וכאשר האדם, תמשיכי. וכאשר האדם מאוד מציב באמת, וזה בלי תנאי כלל. זה בלי תנאי כלל, כן, כי כאשר האדם... כי כאשר האדם באחדות אהבה עם מציאות, אז הוא אינו חושש לאבד את האהבה הזאת, כי הוא נמצא בנקודת מבט שבה אין שום רק כלל. ולכן, זו אהבה שלמה מכל צד שהוא, ושגם אם היא תתבטל, אז עדיין היא טובה, אז היא עדיין טובה בשלמות, כי אין שום רק כלל, אז הכל אחד ממש. מה כתוב פה? כן, מה כתוב פה? פה כתוב שיש בינם שכל כך אוהב את המציאות, עד כדי כך שהוא אוהב גם את המצב שבו הוא לא אוהב את המציאות. ולכן זה לא תלוי בדבר, כי אתה חווה שמבחינתך גם לא לאהוב את המציאות זה טוב. ואז אי אפשר להגיד, כן, אבל לא פתאום מפסיק לאהוב את המציאות. אין דבר כזה, כי גם לא לאהוב את המציאות זה טוב. עכשיו אם אתה בחוויה שגם לשנוא את המציאות זה טוב, רק אז אתה אוהב את המציאות באמת. כי רק אז אתה לא תלוי בכך שאתה אוהב את המציאות, כי אתה כל כך אוהב את המציאות, אתה כך שאתה אומר, גם הצורה שבה אני לא אוהב את המציאות, גם זה טוב. זה אני אוהב. אני אוהב את המציאות. אתה לא אוהב את כל הצורות. אתה נסביר. נו, תסביר. אם אתה כל כך אוהב, באמת באהבה מוחלטת, אז אתה אומר, אתה בכזאת אהבה שאין לך בעיה אם אתה תסנא גם. כן, זה לא פסול בעיניי. תקשיב, כשאני לא מבין את זה, זו שאלה כללית. תשאל ספציפי, אל תדע, לא מבין את זה. לא, זה הפוך. תגיד מה אתה מבין, מה אתה לא מבין, תסביר. אני מה אני מבין, אם אתה, אני מבין גם. כמו אני אקריא, כאשר האדם אוהב המציאות באמת, זה בלי תנאי בכלל. אז אני מבין לאהוב, מה אני מבין? בשביל לאהוב את המציאות בלי תנאי, אז אני לא צריך להפריד בין טוב לרע, או לא צריך להבדיל בין טוב לרע. לא היה כתוב את זה במקרה, אהבה נובעת מזה שאתה לא עובדים בטוב לרע. נכון. למה אתה תפסיק לעבוד בטוב לרע? אמרתי, תדע לך שיש מצב שבו אתה לא עובדים בטוב לרע. שאם אני לא עובדים בטוב לרע, אז שאהבה... נכון. מלאה שלמה למציאות. עד כאן. עד פה בסדר. אז אתה לא תבדי גם בין שנאה לאהבה. רגע, רגע, ואז מה הייתה השאלה שעליה נתנו פה תשובה? השאלה הייתה, אולי הוא יפסיק, אבל אתה עדיין מפחד לאבד את זה שאתה אוהב את המציאות. אז הבנת. אז לא, אם אתה אוהב באמת, אז אתה לא תפחד גם שפתאום... לא, אני חושב שהשאלה אותי, אם, אבל, אם תאבד, מה זה אם תאבד? אם אני הבנתי שאם אני אוהב את המציאות, אז מה יש לי לפחד ל... אם אני מפחד, אם הבנתי ש... אתה יכול להגיד, אני אוהב את המציאות כי הכל אחד, ואני מפחד לאבד את ההבנה שהכל אחד. למה שאני מפחד דבר כזה? נכון, זאת התשובה. אבל אם אתה עשתה לא באחד. אתה בספר כל כך גדול שאתה אפילו לא עובד את השאלה. מה זאת אומרת, אבל הוא הבא יכול אחד, איך הוא יפחד. כן. נכון, נכון. אבל יש כאלה שעדיין שואלים את זה, זה שאלה. לא, אני עדיין לא עובד את זה. תסביר את זה. עכשיו תגיד למה, תגיד למה. לא, לא, אולי אני מכה את השאלה. אני לא מבין את זה. יצא שבן אדם מגיע לאחד, ועדיין מפחד שהוא עבד את האחד. זה מה שאמרנו שאלה. אמרנו שאלה. אמרנו שאלה. השאלה אם האחד מוגדר או לא. אז אתה אומר, הגעתי להערה, הצלחתי להשתחרר רגשית, מתלות רגשית, אבל אתה מת מפחד להיות תלוי רגשית. אוקיי. כי אתה מפריד בין אחדות לנפרדות. זה האלוקים הקטן שלכם, אנחנו מדברים על השבוע אחד לפני... משהו כזה, כן. לא אחד לפני, הוא עומד בדרך. הוא לא לפני, הוא עומד בדרך. טוב, הבנו? ובסיכומו של דבר... בסיכומו של דבר, האהבה אמיתית ואינסופית יכול האדם להשיג רק על ידי הבנת המציאות בשלמות. שעל ידי הבנת האדם את המציאות, על ידי זה הוא מתאחד איתה, וכל ישותו הנפרדת מתבטלת ממש, והוא הופך להיות היא באחדות גמורה. שאז קיימת רק ישות אחת ויחידה, ואז אין שום חיסון כלל, אלא רק שלמות של אמת. אז פה כתוב מה שכתוב במקומות אחרים, כמובן, זה רק סיכום כזה, שאם תבין את המציאות, דהיינו, תבין שהכל אחד, אז אם הבנת שהכל אחד, עברת לחוויה שהכל אחד, ואם עברת לחווה של הכל אחד, אז התאחדת עם המציאות, ואז יש רק את המציאות, אם יש רק את המציאות, אז לא שרק שתסנה מישהו, מישהו יסנה משהו, וכו' וכו', הבנו? מה, הפרק הזה הוא בעצם לבוש של הבנה של האחדות? מה? הפרק הזה של אהבה, לא אהבה, אני... הפרק הזה לוקח תהליך גשמי של אנשים שאוהבים דברים, כן. דיינו בן אדם שאוהב צורה מסוימת, או מרגיש שצורה מסוימת אוהבת אותו, ומסביר לך מה החיסרון בזה, ומסביר לך מה, איך להיפטר מהצום, איך לצאת מהצמצום הזה. אומר לך, תסתכל שזה צמצום,
ותבין שיש מעליו. אני לא מבינה בזה הנקודה הזאת, שאם אתה כבר משיג את האחד, למה לך באמת להיות לחזור לנפרדות? מאיזה מקום? מה? למה? אני עדיין לא מבינה את המקום. אני יודע שאת לא מבינה. זה בגלל שאלה הראשונה שלך. למה יש נפרדות? כי ככה אלוהים רוצה. לא, לא, זה לא התשובה. יש פרק שאני אשם. ולמה הוא רוצה? זה לא התשובה. רק להבין שאין הבדל, רק זה התשובה. ועדיין הוא רוצה לצמצם. זה אין אחר, אבל זה לא תשובה אמיתית. זה לא תשובה אמיתית. קודם להגיע לאין שאלה, ואז... שלא תהיה לך שאלה, לא תהיה לך שאלה. ואז... אתה אפשר לקרוא, והחכם האמיתי... כל איזה שאלה, אני עדיין יש לי שאלה. רוצה? והחכם האמיתי... נועד... ב-53, כן. נועד באמת במציאות עצמה. עד שכל דבר בעולם מזכיר לו את האהבה שלו אל המציאות. וגם הרב, גם הוא מזכיר לחכם האמיתי את האהבה שלו למציאות. משום שהרב הוא רק צורה של המציאות. והאהבה של החכם האמיתי למציאות היא אהבה של אמת שאינה תלויה בצורה כלשהי. מה זה אומר? יש לי שאלה, למה צריך להיזכר? אם הוא חכם אמיתי, אז למה הוא צריך להיזכר? מה ההיבט של נפרדות? היא נתן לך את התשובה. מההיבט שהוא שוכח, אז הוא צריך להיזכר. מההיבט מסוים הוא לא צריך להיזכר, והוא גם לא יכול לאהוב את המציאות, כי הוא תמיד אוהב אותה. אז אתה רואה, זה לאהוב את המציאות, זה תמיד שם. אבל מההיבט מסוים אתה מתרחק, ואז אתה נזכר. רגע, אבל מה כתוב פה קודם כל? קודם כל, מה כתוב פה? זה לא ברור לי. למה הוא צריך... אז מסכים אותך שזה לא ברור. אז אני אומר, לא רציונלי, זה לא רציונלי. יפה, את לאט מתחילה להבין טוב יותר את השאלה. מיום ליום את יותר ויותר מבינה את השאלה שלך. אז בואו נסביר את אותו. והחכם האמיתי הוא מאוהב באמת במציאות עצמה. אז מה זאת אומרת במציאות? אז יש פרק שלם שהוא מאוד קצר דרך אגב, שמסביר מה זה הכוונה מציאות. עכשיו פה שכתוב מציאות, הכוונה מהות המציאות. אוהב את המציאות, פירושו, אוהב את מה שמצוי לפני כל הצורות. זה הכוונה, אוהב את המציאות. עכשיו, וכאשר אתה אוהב את מה שמצוי לפני כל הצורות, אז כל דבר, כל צורה מזכירה לך את האהבה שלך למציאות. זאת אומרת, כי כל פעם קופץ לך המהות. יש כאילו, בפשיטות, בוא אני אמחיש את זה. בן אדם יודע שהוא אלוהים וטוב לו מזה, אוקיי? עכשיו, כל תהליך שקורה בעולם מזכיר לו שהוא אלוהים. למה הוא צריך להיזכר? אני עדיין לא מבינה. לא, איך? כי הוא פשוט שוכח. אז אני אגיד, למה הוא גם לעצמו לשכוח? זו שאלה למה יש נפרדות. אבל...